ממש בראש הכוח הפורץ. יש עוד מישהו מדלת מאחור? אוטובוס ירדני לידי, שופע חום, שרף כולו, החום כאן עצום, ועוד מעט אנחנו עומדים להיכנס לתוך העיר. עומדים מתחת לשער האריות, שער מטלינבול, כנראה עם ההפגזות שהיו כאן. התחלים מסתתרים ליד הכתלים, אני נצמד לאחד הכתלים. בוא, אנחנו הולכים ומעמיקים לתוך העיר העתיקה. קוד 89, האם מוטה מדבר? עבור. מוטה, אין כמוך על יד מסגד עומר. אני נוסע במהירות לשער האריות, 100% טוב. שקל. אני חושב שיקשה להביע במילים את ההרגשה שלנו. ראינו את העיר העתיקה ממנו כשהיינו על הרכס של אוגוסטה ויקטוריה, נהננו מלמעלה מהמראה, ואנחנו צרודים עכשיו מצעקות ההתלהבות וההתרגשות כשנכנסנו פנימה בראש כל השיירה. החפ"ק שלנו על זחל פרץ את השער, דרס על אופנוע, עבר במחנה ירדני, ועלינו ראשונים ובהתלהבות עצומה ישר הנה אל הרחבה. מוישלה, סגני, מזה הרבה שנים, רץ מיד עם כמה חבר'ה והניפו את הדגל לכותל המערבי. ועכשיו כל העיר העתיקה בידינו, ואנחנו מאוד מאוד מאושרים. y que nos emocionan a todos como si fuese ese mismo día de ese otro año. Seguimos con los últimos minutos de este encuentro. Como decíamos antes, los judíos prendemos velas, prendemos también la quinta vela, y por el sueño truncado de muchos que no pudieron ver el sueño sionista, por los soldados